היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם אני מיכל. היום אני הולכת לפתוח איתכם קופסה ענקית ששלחו לי, רמז, מאתר שקוראים לו קוליו, כי זה כאילו קול. וזה בעצם אתר שיש בו המון גאדג'טים ומתנות סופר מגניבים. בוא נפתח! רואים? הדבר הראשון שאני רואה פה, כבד, ממש כבד, וואו, איזה מגניב זה. זה בעצם ספה של דובי שעשוי מגומי, ויש בתוך הקופסה של זה משאבה ומדבקה. זה בעצם קרית מגניבה כזאת, שלדעתי זה מקרון. סופר נעים, ואני כבר מחכה לישון על זה. יש לנו פה טרול. איזה מגניב! אומייגאד! יש לו משקפי שמש, אפשר גם להוריד לו אותם. ומה שהכי מגניב, שברגליים שלו יש לו בטריות, ככה שהוא זז. ויש לנו כאן עוד טרול. איזה מגניב! יש פה עוד סוגים של טרולים, וכל טרול מזיז את השיער שלו בצורה אחרת. זה הדבר הכי מגניב שראיתי, הם מזיזים את השיער שלהם כשאתם מדברים, הם אשכרה שומעים את מה שאתם אומרים. הדבר הבא, מה זה? חתולי קקטוס. איזה חמוד, יש פה חתול שלובש חליפת קקטוס ויש פה חלב נראה לי, ויש לנו פה עוד חתול קקטוס. יואו, יש פה חתול קקטוס פיראט, יש לו טוקי. הדבר הבא שיש פה, טאטאם, זה נראה כמו מטריה. יש פה אישה עם כנפיים, יש עליה עכביש, אולי היא אשת העכביש? איזה מוזר לפתוח מטריה בסרטון. וואו, יואו, תראו, אתם רואים את זה? עכשיו יש לי מטריה. זה נראה כמו בובת סושי, שיש לזה כזה, אפשר להדביק את זה לחלון. וזה נתלה. אוי, אפשר גם לפרק את זה. הדבר הבא שיש לנו פה, מה זה? בוקמן לייט? זה בעצם איש שעושה לי אור על ספר בלילה, או לא יודעת. תראו איזה מגניב, הוא גמיש, הוא יכול לשבת. איזה מגניב! יואו, גם הידיים שלו. הוא מחזיק את הפלאפון שלי! ומאחור אפשר להפעיל אותו, עכשיו הוא מאיר. הוא עושה אור ממש חזק. והדבר האחרון שיש לנו פה, מה זה? זה תלת ממד. יואו, זה הדבר הכי מגניב בעולם. כאילו, אני לא יודעת אם אתם מצליחים לראות את זה, אבל זה פשוט מטורף. שלד צבעוני נוזל כזה. בקיצור, זה כל מה שיש בחבילה, שווה לכם לבדוק את האתר הזה. מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ביי!